שלום חברים, היום אנחנו עושים אנבוקסינג של משלוח מסין עם פקק סיליקון, יותר נכון שני פקקים שהזמנתי לצרכים שלי. קודם כל זה גם ניסוי, הזמנתי רק את שני מספרים, אבל תכף אתם תראו על מה בדיוק מדובר כמובן. יש כאלה אנשים שאומרים לי שאם הייתי מצלם כל דבר שאני מזמין בחול, סין, אלי אקספרס, איביי, אני חושב שקודם כל זה נחמד וחשוב, גם תראו באיזה בעצם קלות ניתן להזמין דברים, גם זול, גם איכותי, חלק מהם כמובן לא כולם, ולדעתי הסרטונים הקצרים האלה דווקא כן עוזרים לאנשים. אם אתם איתי, אתם חושבים שזה נכון שאני עושה, שאני אמשיך, מבקש תעשו איזה לייק, זה באמת תמיד מעודד אותי לעוד דברים, סרטונים וכמובן קניות. אז בואו נפתח. בין כמה חברות שמצאתי, בחרתי זאת שהייתה מה שנקרא יותר מדורגת שם, כן, יש את הכוכבים, יהלומים, כל דברים כאלו, גם מחיר התאים לי, ואז אני עשיתי הזמנה. בסך הכל זה לא מדובר על הרבה כסף. המשלוח הוא היה לא רשום, בגלל זה האמת קיבל משלוח בסוף IL, הכוונה בסוף המספר רץ, תראו, חשבתי שזה איזה מכתב מהארץ, מסתבר שלא. כי פתחתי פה פשוט מאוד, אנחנו כמובן לא צריכים, למעלה, ויש לנו פה, ניתן לראות שני יחידות, בואו נראה, קצת נדבק, אוקיי, אז יש לנו פקק גדול שהזמנתי, והוא, אתם לראות מספר, אתם רואים 10, זה פקק. וגם הזמנתי הפקק השני, שהוא מספר 4. וחשבתי מאוד פשוט, לפי הגודל, כתוב באתר, רק תשימו לב, יש שם קולר, זה בדיוק מה שאתם בוחרים, 4 ו-10, אבל יש גם את הסייז. עכשיו סייז וקולר הם לא תאומים, לדוגמה סייז 2 זה בתכלס קולר 4, וסייז שהוא 8 זה בתכלס קולר 10. ככה זה סינים, לא יודע, מספחים את עצמם, גם אותם. אוקיי, אז אני עכשיו רוצה להראות לכם בשביל מה הזמנתי דווקא גדלים האלו. מה שאנחנו רואים זה בדיוק המכסה השחור מהמיכל 120 ליטר שלי, שראיתם קיבלתי במתנה, ניקיתי אותו, סידרתי לו את הקומבינה הזאת, אחרי זה קניתי גם את הנשם היותר שקט, אתם רואים בצורה כמו, דומה מאוד לנשמים של שפיידל של הגרמנים, רק טיפה כמובן אחר. עכשיו קניתי את הדבר הזה, לפי החישוב שלי, מספר 4, היה אמור באמת להתאים, גם תשימו לב שבכל אחד מהם, אני אראה לכם יותר קרוב, אתם יש חור, אוקיי, עכשיו בואו ננסה, אוקיי, אני מוצא את זה, את הפקק, תראו, נכנס כמעט בול, אולי הייתי באמת לוקח מספר יותר, העניין, תכף אתם תראו, שהרי זה לא הכל, הרי יש לנו עוד את הנשם עצמו, עכשיו הוא נכנס לתוך החור, והחור כרגע גם לא מתאים, זה מה שאני צריך להגדיל את החור, אני אגדיל את החור, אכניס אותו, ואני חושב שהכל בסדר, אני אנסה. הרעיון להגדיל את החור היה טעות, בעצם זה סיליקון, אתם רואים, הוא מאוד גמיש, וזה יחסית דבר מאוד סטנדרטי עם פיה, אז אנחנו עוקים את זה עם קצת כוח, זה נכנס חופשי לתוך הדבר הזה. מתי שזה נכנס דרך אגב, החלק איפה שבתוכו נמצא הפלסטיק נהיה טיפה יותר רחב, גם תשימו לב בקנייה העתידית כמובן, ועכשיו זה מצוין, נכנס ממש ממש טוב, תכלס כמעט מקסימלי, הכוונה כאילו הוא לא נופל שום פנים ואופן,
ויושב טוב. עכשיו אני יכול להכניס את זה עוד יותר בפנים, אז בכלל יישאר לי פה עודף. הנה תראו, יושב מצוין. בול. הנה דמיג'אן שלי, גם ראיתם אנבוקסינג, קנייה בח'אן שמואל, 34 ליטר, כרגע נמצא בו תזקיק ראשוני של תמרים. ניתן לראות שגם לצרכים שלו, מספר 10, מתאים מצוין. נכנס, לא כולו, אולי אפשר לקחת באמת מספר 9 גם, אבל גם 10 בהחלט, עם כל כוח, בשביל להכניס אותו טוב וחזק, מצוין. פה שמים נשם, ושם בהחלט להציס פה, או לעשות תסיסה שניונית, מה שרק בא לכם. סיליקון, חומר שנשאר המון שנים, מחזיק טמפרטורה גבוהה, גמיש, אחלה דבר. הנה, יש לנו בקבוק מעדן. אני פותח את הפקק הגדול שלנו. הנה יש לנו פה גם זבון חמודון. כמו שאני אמרתי, הפקק הגדול הזה עלה לי $4, הפקק ההוא הקטן $1.70. מה זה? כלום. אז תראו, יש לי פקק, אני בדיוק לפי הגובה וגודל קיוויתי אותו נשים לפה. ככה יצא, הוא נכנס ואפילו נשאר, זאת אומרת אפשר לשים אותו לחור עוד יותר גדול, אבל זה מצוין. אני שם לי פקק למעדן. כרגע אני משתמש עם הפקקים של שפיידל שלי, אבל פתאום נגיד אני לא רוצה או שלא מספיק לי, רק רציתי לבדוק, וזה יושב מצוין. הנה שליש נכנס, אז נשארות, זהו, ופה אני מרכיב נשם, צורת S, צורה שראיתם, וזהו, אני מסודר. זהו חברים, תודה שהייתם איתי, תירשמו לערוץ, יש גם פייסבוק, קבוצה, הכנתה לכל ביתי, תמיד אשמח לראות לכם מה אני קונה, וכל יוצא בזה. נשתמע, תודה, להתראות. ביי ביי.